לפני הזרקה, תסתכלי שתראי. תצלמי את השקע, מה שאת יכולה. אני רואה את זה גם אחורה. הנה מפה מהזווית הזאת רואים מצוין. מפה רואים את זה, הנה. הנה הוא. כן, בדיוק, אני רואה את זה מפה. איזה שקע, אני וופה. תצלמי את זה. צילמתי את זה. אוקיי, בואי תיכנסי. את רוצה להיכנס או שמפה את עושה את זה? לא, קודם כל אני מתחילה בצד הזה. אוקיי. תוריד את הרגל, תשים את הרגל לכל האורך. תשים, יופי, ככה. זהו. קודם כל אנחנו הולכים כאן. כואב שלך? לא רוצה לראות את הפרצוף שלו. אוקיי. אוקיי. עכשיו הולכים הלאה. מחזירה את... קפל קצת את הרגל. קפל. אנחנו מתחילים עכשיו בצד הזה, בצד של הספזם. אוקיי. לי כואב יותר נראה לי ממך אפילו שחר לרגע. לראות את זה זה כואב. כואב? אני לא מדבר. אני, מותר לך. שחר, מותר. אם אתה... אפשר את זה כמה שפות אני חושב בדקה אחת עכשיו. קוריאנית ביניהם? לא. חבל. והונגרית זה בוטה יותר. מה, להגיד לה לא פס? הצחקתי אותו, ראית? ראית הצחקתי אותו. זה הכללה היחידה שאני יודעת בהונגרית. לא חשבתי על כללות בכלל. תפרן כמה סמיקה. לא, זה אני יודעת שצחקתי. מה קרה לך? מאיפה זה בא לך? נראה לי שהופתע שאני ככה זרקתי את הלא פס. לא, זה כואב. סורי. אבל זה רק לידוקאין, מאמי. אבל זה כואב. ההזרקה כואבת לו, זה לא נראה לי החומר. אם את צריכה עזרה, תגידי לי, אני אעזור. אני מציעה את זה. אם כואב לך, אני אעשה בכל זאת דקירה נוספת. כי זה החלק שכואב לך מאוד. רגע, אני אעשה רגע